situation in his regime, especially ruled by the al-Bashir, is committing crimes against our people. All the world knows that all our people are refugees and displaced camps, and we are in Israel as some of them as a result of the what's going on in Sudan, bombing civilians going daily, mass rape, ethnic cleansing, genocide in general. מאז 2003 מתבצע רצח עם בדארפור. עכשיו, אחד הדברים היחידים שעומדים לזכותם של אותם אנשים מסכנים, בעיקר הרבה מאוד נשים וילדים שנרצחים, זה שממשלת סודן מאוד חלשה, מתוקף חרם כלכלי שכל מדינות המערב משתתפות בו. עכשיו, יש הרבה גורמים שמנסים לשבור את החרם הזה, הרבה אנשי עסקים שרוצים לעשות כסף. וכמו שאתם יודעים, בסודן יש שם נפט, יש שם גומי, יש שם הרבה דברים שמשתמשים בהם. עכשיו הם פנו לממשלת גרמניה, אנשי עסקים, רובם לא מהמערב, רובם סינים ומכל מיני מדינות במזרח. וממשלת גרמניה נהנתה להם כנס שכותרתו חוזרים להשקיע בסודן. עכשיו, שאני רק אסביר את זה, כל דולר שעובר לממשלת סודן הולך לקנות נשק כדי להרוג נשים וילדים חפים מפשע.